שלום לכולם, השם שלי הוא אלכס. היום אני הולך לשחק במשחק חדש ומטורף ברובלוק שנקרא ביג פיינטבול 2. אני הולך להפוך לשחקן הפיינטבול הכי טוב ברובלוקס. בואו נתחיל. אוקיי חברים, זה המשחק. אנחנו יכולים לבחור נשק, בואו נבחר במיניגן ובואו נשחק עם מלא. איך אני משחק? אוקיי, זה קבוצות. הקבוצה שלי נגד הקבוצה של מי שאנחנו נלחמים נגדו. אוקיי, יש פה מפה. איפה האנשים? איפה אני רואה אנשים? מישהו שם פה טורנט? יש פה מלא טורנטים. זה טורנטים שלנו. אוקיי, זה טורנטים שלנו. אנחנו ננסה. אוקיי, הרגתי מישהו. וואו, אוקיי, מה הולך פה? אנחנו צריכים לנצח. אני אנסה לראות פה על אנשים, יש לי מיניגן. אוקיי, לא, הרגתי שלושה ואז הרגו אותי. אוקיי, הרגנו שלושה והרגו אותי. האמת שהמיניגן הזה מטורף, המיניגן הזה ממש חזק. מעניין אם אני יכול לפגוע בהם מכזה מרחק. אוקיי, אני לא חושב שאני יכול לפגוע בהם מכזה מרחק. בואו ננסה להמשיך לרסס אותם. אוקיי, הצלחתי. הצלחתי להרוג עוד מישהו אחד. שאני די טוב במשחק. אני לא, רק דיברתי. הרגתי עד עכשיו ארבעה. הרגנו עד עכשיו ארבעה. אפשר לעלות על הגג ואולי לרסס אותם על הגג. מישהו שמנסה לבוא לבסיס שלנו. אנחנו צריכים לפגוע בו מהר מהר לפני שהוא יצליח להשתלט. אוקיי, נראה לי הוא מת. בואו נראה. המיניגן הזה ממש חזק. תקשיבו, המיניגן הזה ממש חזק. פשוט לרסס, אוקיי, הוא פשוט התחבא מאחורי הקיר. אוקיי, הצלחנו להרוג אותו. אני רוצה להגיע לבסיס, אבל לא, עומר הרג אותנו. הרגתי עד עכשיו שישה אנשים. יש לי רדאר, זה מראה לי איפה כולם נמצאים. אוקיי, הפעלתי רדאר, אני יכול לראות איפה כולם נמצאים. יש פה אופציה גם, לא, מאיפה, יואו, יש פה מישהו עם סנייפר שהרג אותי מהגג. אוקיי, סנייפר, זה די קשה להתחמק ממנו, במיוחד שהוא מתחבר על הגג, ויש פה, מפעילים גם מיני גאנס כאלה. בקיצור, אנחנו צריכים, אוקיי, הרגתי מישהו, בואו נשים, אוקיי, שמתי דרון, הפעלתי רחפן שנראה לי אמור להרוג אותם. אוקיי, יש פה טורנט, הרגתי את הטורנט. בואו ננסה להתקדם במשחק. לא הצלחתי להתקדם. הטורנטים האלה פשוט חזקים בטירוף. בואו נשים רדאר, אנחנו יכולים לראות איפה כולם נמצאים. יש פה מישהו שמגיע פה לבסיס, מגיע ממש קרוב לבסיס, צריך להרוג אותו מהר מהר לפני שהוא יגיע. אוקיי, הרגו אותו ועוד פעם הרגו אותי. אוקיי, הקבוצה שלנו די חלשה, אנחנו צריכים להשתפר קצת. אוקיי, הרגתי מישהו. אנחנו באמת צריכים להשתפר. מישהו עם סנייפר, הרגתי גם אותו. יש פה מלא אנשים למעלה, ננסה לפגוע בהם. לא, עוד פעם עם הסנייפר שלהם. סנייפר זה חזק, תקשיבו, הסנייפר זה באמת חזק. אני אנסה להשיג אחרי איזה סנייפר. אני לא חושב שאני יכול. איזה מרחק ענק. תחשבו, הצלחתי להרוג אותו ממרחק, מהצד השני של המפה. הצלחתי לפגוע בו מהצד השני של המפה. זה היה די מטורף, אבל עדיין, עוד פעם, אני מת. אוקיי, יש לי מספיק כסף בשביל לעשות טורנט. אז בואו נשים פה איזה טורנט. אני יכול לשים פה טורנט. אוקיי, אני לא יכול לשים פה טורנט, אני יכול לשים טורנט רק בשלב במקום מסוים. בואו נשים פה טורנט. למה זה לא נותן לי לשים טורנט? הלו, אל תהרגו אותי, איפה הטורנט? למה אני לא יכול לשים פה טורנט? אני לא יודע איפה אני אמור לשים את הטורנט הזה. אוקיי, שמתי פה טורנט במקום אסטרטגי, איפה שהם יכולים לבוא. מה? מי הרג אותי? מאיפה הוא הגיע? פשוט הגיע אליי מהצד, אני לא מבין מאיפה הוא הגיע. אין לי מושג מאיפה הוא הגיע. אנחנו חייבים לנצח אותם. בינתיים הם מובילים עלינו. יש לי מישהו בקבוצה שהרג 90, אבל עדיין אני לא יודע איך אנחנו לא מצליחים לנצח. אוקיי. אני חייב להשתפר. אוקיי, זה מראה לי איפה כולם נמצאים. אוקיי, הרגתי אחד, הרגתי שתיים. ובואו נראה אם אני יכול להביא פה שלוש, הרגתי שלוש, אני בספרינג, אני כמעט מצליח, הרגתי ארבע, חמש.
חרקתי 5 רצוף, אני שם אטאק דרון, לא מאמין, עד שהצלחתי להרוג 5 רצוף, עד שהרגנו 5 רצוף, זה היה הישג מטורף, הרגתי 17 עד עכשיו, 17 עד עכשיו, לא, איך היא מצליחה עם יריעה אחת להרוג אותנו? טוב, בואו נפעיל, נפעיל כזה שמראה לנו איפה הם נמצאים, תאמין שהמיניגן ממש חזק, המיניגן ממש חזק, לא, נפלתי מחוץ למפה, איזו שטות, שקרה, נפלתי מחוץ למפה. אולי ננסה לשחק עם, עם נשקים אחרים, הזמן נגמר עוד 2 דקות, אוקיי, בשלב הבא אני אנסה לשחק עם, עם נשקים אחרים, בינתיים אנחנו סבבה עם ה... עם המיניגן, לא, מישהו, אוקיי, זה מישהו מאצלי, אוקיי, מישהו מהקבוצה שלי הפעיל, וואו, הוא הפעיל פצצת אטום, אשכרה, הרג את כולם. אימאלה, ראיתם את הפצצת אטום הזאת שהופיעה לפה? הוא הרג פה את כולם, זה היה מטורף. זה היה מאוד מטורף, הפצצת אטום הזאת, אוקיי, יש לי מספיק בשביל אקדח, יש לי מספיק בשביל משינגן. בואו ננסה להרוג אותם, לא, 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 השמידו לי את המשינגן והרגו אותי. טוב, אני עדיין הרגתי 18, יש פה אנשים שהרגו הרבה יותר ממני, אבל נכנסנו באיחור, נכנסנו באיחור. בסופו של דבר אני רוצה להיות מקום ראשון ברנקים, אני יכול לפגוע בהם מפה? אוקיי, אני לא יודע, אוקיי, מישהי פשוט ניסתה להרוג אותי ונפלה. למה הם קופצים מחוץ למפה? הם מנסים להתאבד? אני לא מבין, הם פשוט מנסים להתאבד מחוץ למפה. נשאר פה עוד דקה, נשאר פה עוד דקה. איפה כולם? לא רגתי מישהו כבר הרבה זמן. לא רגתי אף אחד כבר הרבה זמן. אני חושב שהם מתחבאים. אני חושב שהם מתחבאים פה איפשהו. אוקיי, אוקיי, הרגתי מישהו ואז הרגו אותי. המכונה, הטורנטים האלה, פשוט חזקים, והם הורגים, הם הורגים בלי בעיה. הטורנטים האלה הורגים בלי בעיה. למה לא פוגע בו? למה לא פוגע בו? טוב, לפחות הוא מת. למרות שלא אני הרגתי אותו, אבל הצלחנו להרוג אותו. תקשיבו, המשחק הזה מגניב, המשחק הזה מגניב, הוא קצת קשה, קצת קשה, צריך לרסס, יואו, צריך לרסס, אוקיי, יש לי, עוד פעם עסקתי, כזה שמראה לנו איפה הם נמצאים, רדאר, נשאר עוד 14 שניות, נשאר עוד 14 שניות למשחק, אנחנו צריכים לתת פה כמה שיותר הריגות, לפני שאנחנו, לפני שמסתיים המשחק. ונשאר פה עוד 2 שניות, ואני חושב שהקבוצה שלנו ניצחה. אוקיי, נכון, הקבוצה שלנו ניצחה. קייס דרופ, זה שהיה אצלנו, ניצח, הרג 127, וואו, אוקיי, הוא הצליח לעשות טאגס 127, ובזכות סנייפר, בזכות סנייפר, בואו נלך למפה, טים פארק, בואו נלך לטים פארק, הטים פארק נראה לי די מגניב. הטים פארק, המפה הזאת נראית לי די מגניבה. איפה, אולי אני אנסה להיות עם נשק אחר הפעם. בואו ננסה להיות, יש לי מספיק כסף לקנות דברים. לא, כי יש פה, הכי זול עולה 110 אלף, אין לי מספיק כסף. בואו נקנה, בואו ננסה לשחק עם סנייפר. ובואו נראה אם סנייפר זה טוב. השאלה שלי האם זה יריעה אחת או שזה כמה יריעות, אוקיי. זה יריעה אחת אבל אפשר להרוג פה במכה. לפי דעתי זה הורג במכה אחת, אם אנחנו מצליחים לפגוע זה הורג במכה אחת. אומייגאד, אוקיי, הרגתי אותו במכה אחת. הרגתי אותו במכה אחת, הסנייפר הזה די טוב, הסנייפר הזה די טוב. הבעיה שלי שהfire rate ממש נמוך. הfire rate ממש נמוך אבל אנחנו יכולים לפגוע, מכה אחת הם מתים. מכה אחת הם מתים. אז זה די טוב אם אתם רוצים להתקמפר פה, אם אתם רוצים להתקמפר ולהרוג אותם פה במקומות עם הסנייפר, אתם יכולים להרוג אותם מרחוק. אם אתם רואים מישהו שמנסה לבוא למפה, אתם יכולים להרוג אותו די מרחוק. אוקיי, הוא בא אליי מאחורה, אבל לא נורא. לא נורא, הסנייפר הזה די מגניב, הסנייפר הזה די מגניב. אנחנו רואים איפה הם נמצאים, אוקיי, מנסים לעשות לנו פה, אוקיי, הרגתי אותו, עשיתי לו אדשוט, אדשוט די קרוב. אדשוט די מקרוב, אוקיי, הרגתי פה עוד אחד. הסנייפר הזה חזק בטירוף. הסנייפר הזה חזק בטירוף, לא, אוקיי, אוקיי, אני מנסה לפגוע בו. אנחנו מנסים, אוקיי, אוקיי, אנחנו מצליחים. אנחנו מצליחים עם הסנייפר, בואו נמשיך, אם אני יכול להיות מקום ראשון עם הסנייפר שלי, רק אני והסנייפר,
מול כל העולם, יש פה, אוקיי, זה נראה לי המפה הזאת, זה כולם נגד כולם, אוקיי, המפה הזאת זה כולם נגד כולם, אין פה אופציה, זה לא קבוצות, זה כולם נגד כולם, זה די מגניב שאנחנו יכולים להרוג פה את כולם, כן, אז כאילו הדשוט, זה פה למישהו הדשוט, רק שלא יהרגו אותנו, כולם נגד כולם, זה די חזק הסנייפר, אבל הבעיה היא שאסור, אסור לעמוד במקום, כי אם עומדים במקום יכולים להרוג אותנו. לא, ידעתי, בא אליי מאחורה. תמיד יכולים להזדמן אליכם מאחורה ולהרוג אתכם. יש לי פה מספיק למשין גן, אז בואו נשים משין גן. אוקיי, אפשר להשתמש בסנייפר הזה, גם לא בתור סנייפר. אם מישהו נמצא קרוב אליכם, אתם יכולים, אם מלא או בעלה. הוא הזדמן מאחוריי. אני פשוט הזדמן מאחוריי. בואו ננסה להרוג פה עוד אנשים. קטע שהם יכולים לבוא להזדמן מפה ואז אנחנו מתים. אסור לחכות באותו מקום, זה מסוכן. אוקיי, בואו נלך לראות. אנחנו מקום שני בינתיים, אנחנו מקום שני בינתיים. ירדתי בדירוג, ירדתי בדירוג. צריך להשתפר. איפה האנשים, איפה האנשים? אני אנצל את זה שאני בסנייפר כדי... לנסות להרוג אותה מרחוק, אבל המשינגן שלי די טוב, המשינגן שלי די טוב. הוא הורג הרבה, המשינגן שלי הורג הרבה. לכם המשינגן שלי הורג הרבה. אתם רואים, הוא פשוט הורג את כולם. הורג את כולם בשנייה שהם מגיעים לפה. אז אני עדיין מקום שני. לא מאמין לכם. לא מאמין, אולי אני אחליף תכף את הסנייפר. עדיין הסנייפר טוב, אבל... ברגע שיש פה מלא אנשים שיכולים להגיע אליכם מכל מקום, סנייפר, סנייפר די קשה, כי הם פשוט באים אליהם מאחורה, ועד שאני שם לב אליהם, הם מרססים אותנו והורגים אותנו. טוב, אני עדיין מקום שני, מקום ראשון עקף אותי במלא, הוא כבר רק איזה 27. אנחנו חייבים להשתפר, אנחנו חייבים להשתפר. אוקיי, יש לי פה מספיק לעוד משינגן. נשים פה משינגן, נשים פה, לא מאמין, לא מאמין שהוא הצליח להרוג אותי. איפה כולם? איפה כולם? אוקיי, יש פה בן אדם אחד, בואו ננסה להרוג אותו. בואו ננסה להרוג אותו, אוקיי, הצלחנו. הצלחנו להחזיר לנו את ה... איי איי איי, אוקיי. איך אני מחליף נשק? איך אנחנו מחליפים נשק? אני רוצה להחליף נשק נראה לי. סנייפר די טוב, אבל הוא... לא, לא. לא, פספסתי, קשה לכוון איתו קצת, קשה לכוון איתו קצת, אוקיי, הרגו פה מישהו, אני אבוא, יש פה טורנט, לא, יש פה טורנט, אוקיי, בואו ננסה לעבור למיניגן, בואו ננסה לחזור למיניגן, אולי המיניגן ייתן לנו קצת יותר קילים, וואו, הדבר הזה פשוט אופי, הטורנטים האלה חזקים בטירוף כי הם הורגים במכה אחת, פשוט הורגים אתכם במכה אחת, הטורנטים האלה, בתכלס כל ה... אוקיי, הרקתי טורן, זה הביא לי די נקוד, זה הביא לי נקודות, אבל זה לא נראה לי הביא לי טילים. אני יכול לעבור עוד דרך הקיר, לא, יש פה טורנט, אוקיי, הצלחנו להרוג את הטורנטים. אם אתם רואים את הטורנטים, אתם יכולים לחסל אותם מהר. אוקיי, הרקתי מישהו, הרקתי מישהו. בואו נפעיל כזה של רחפן, הפעלנו רחפן, הפעלנו רחפן, הרגנו פה עוד כמה אנשים, אנחנו כרגע... איי, איי, אני עדיין מקום שני. עדיין מקום שני, אני לא יודע מה יותר טוב, רחפן או טורנט, נראה לי טורנט בינתיים הכי טוב, אני חושב שטורנט הכי טוב, אוקיי, הצלחנו, אוקיי, הצלחתי להרוג מספיק בשביל טורנט, ראיתי מישהו רץ לפה, ראיתי מישהו רץ לפה, בואו נראה, אוקיי, אוקיי, הטורנט שלי הרג אותו, ואז באו אליי מאחורה וחיסלו אותי, אוקיי, אני עדיין מקום שני, אני רוצה להיות מקום ראשון. מקום ראשון... מה? היא הייתה רגע בלתי נראית או שדמיינתי? לא יודע איך היא הפכה להיות הרגע בלתי נראית. אבל... טוב, איפה כל האנשים פה נמצאים? איפה כל האנשים? אני לא רואה פה אנשים. לא רואה פה אנשים. אני אנסה ללכת את... נראה לי הם כולם נמצאים באמצע של המפה. אוקיי, נתקע לנו המשחק, חזרתי עכשיו, אני ירדתי למקום, טוב, בגלל שיצאנו מהמשחק וחזרנו, אז ירדתי למקום אחרון, אז יש לי 0 ווינים,
פשוט זה התנתק מהמשחק, אתם רואים, זה התנתק לכולם. וכל מי שבמשחק כרגע, זה לא בן אדם, רגע, חשבתי שזה בן אדם. לא יודע למה חשבתי שזה בן אדם. אוקיי, הצלחנו להרוג פה עוד מישהו. אני אנסה לחזור להרוג הרבה. עוד שאני לא חושב שאני אצליח. יש פה עוד אנשים, יש פה עוד אנשים. נו, למה הוא לא מת? למה הוא לא מת? למה הם לא מתים? אוקיי, הצלחנו להרוג אותו. הטורנט הזה, צריך להשמיד את הטורנט. לא מאמין, לא מאמין איך הטורנט הרג אותנו. אנחנו עוד פעם בארבע הריגות. צריך לחזור. מה היא עושה פה? מה היא עושה פה? למה היא פשוט עומדת ויורה על אנשים? לא יודעת שזה לא טוב לעשות את זה. לא טוב לעשות את זה. אוקיי, אני לאט לאט מתחיל להשתפר, להבין את הקונספט. המשחק הזה יצא היום, תקשיבו, היה פיינבול אחד, וזה השני שאותו משחק יצר, אז עדיין יש קצת באגים במשחק, אבל לאט לאט הם מאמין שהם ישדרגו אותו, ישפרו אותו. אני מנסה לרסס מרחוק, אני יותר מדי רחוק. אוקיי, הצלחתי לפגוע. הצלחתי לפגוע ופגעו בי. אוקיי, אוקיי, שלושה רצוף, let's go, שלושה רצוף. בואו נפעיל פה את כל הדברים שיש לנו. אנחנו מפעילים פה את כל ה... את כל ה... את כל הנשקים הכבדים שלנו, מה שנקרא. כל הנשקים הכבדים. בינתיים אנחנו טובים, בינתיים אנחנו טובים. בואו נראה איפה כולם נמצאים. אין פה מישהו לידי, אני לא רואה מישהו לידי. אני רואה פה בן אדם אחד פה. אוקיי, הוא מת. אוקיי, הוא מת. ננסה להיות במקום אחד. יש פה, איפה הם נמצאים? פה. פה יש בן אדם אחד, הרגנו אותו. פה יש עוד בן אדם אחד, הרגנו גם אותו, והרגנו גם פה אותו. לא, עד שיכולתי להרוג, רק תהיה איזה חמש רצוף. אוקיי, עליתי למקום חמישי בערך. חשב בעובדה שרק נכנסתי עכשיו למשחק, זה די טוב. כמובן ש... טוב, נגמר המשחק, אני מקום, לא יודע איזה... הפעם אנחנו ננצח, הפעם אנחנו ננצח, פשוט בגלל שזה, המשחק הקודם התנתק באמצע, אז נכנסתי למשחק אחר, שלא יכולנו, לא יכולנו בעצם, בואו נראה את הסייבר סיטי, בואו לסייבר סיטי, תראו איזה מטורף זה נראה, תראו את המפה הזאת, המפה הזאת נראית מטורפת, המפה של הסייבר סיטי נראית מטורפת, עכשיו אנחנו ננצח, עכשיו אנחנו ננצח עם המיניגן שלי. יש לי מספיק כסף לקנות עוד דברים, אבל אנחנו הולכים לנצח. אנחנו הולכים לנצח, זה קבוצה נגד קבוצה, אוקיי? הפעם זה קבוצה נגד קבוצה, זה לא כולם נגד כולם, אבל עדיין אנחנו הולכים לנצח. אנחנו הולכים לנצח, תראו את העיר המטורפת הזאת, העיר הזאת נראית מאוד יפה ומרשימה. עם הרבה מקומות שאפשר לשחק בהם. אוקיי, הרגתי את הבן אדם הראשון במשחק. ואז הרגו אותי עם הסנייפר. אקטי אחד, הרגו אותי עם הסנייפר. והמפה הזאת, את האמת, עם סנייפרים, זה נראה לי ממש שווה. כי זה מפה ענקית. ובגלל שזה מפה ענקית, אז אפשר להרוג אותה ממקום רע, ממרחק ממש גדול. בואו נראה אם אנחנו יכולים להרוג פה את הבן אדם הזה. המשינגן טוב מקרוב, מרחוק, אני לא יודע אם הוא מספיק טוב. לא יודע אם הוא מספיק טוב מרחוק, יש פה יותר מדי סנייפרים, הרגנו שלושה, הרגנו ארבעה. יש פה עוד אנשים שבאים להרוג אותנו, אוקיי, הרגנו פה, אוי אוי אוי, עם הסנייפר שלו. סנייפר חזק, הסנייפר חזק, אנחנו כרגע מקום שלישי. אנחנו לא נתייאש עד שנהפוך להיות מקום ראשון. אני לאט לאט משתפר במשחק, המשחק הזה, משחק לא קל בכלל, לא קל בכלל, צריך ללמוד איך להשתפר, וגם האלה עם הסנייפרים, אסור לתת להם, לפגוע בכם מרחוק, אסור לתת להם לפגוע בהם מרחוק. אני אנסה להגיע פה למפה עם כל הסנייפרים האלה, אני לא פוגע באף אחד. תקשיבו, לא פגעתי באף אחד. יש פה מישהו עם סנייפר, אוקיי, הצלחתי. אוקיי, אוקיי, אנחנו מצליחים. לא, מאיפה הוא הגיע? אין לי מושג מאיפה הוא הגיע. אבל יש לי עכשיו מספיק בשביל עוד אחד, עוד הריגה אחת אני יכול לזמן, טורנט. בינתיים אנחנו נשתמש ברחפן.
לא מאמין, לא מאמין לכם. עשה לנו הרגעה אחת. לפי דעתי אני תכף עובר לסנייפר. אני חושב שהמפה הזאת היא מושלמת בשביל סנייפר, מפה ענקית. בואו נראה, אולי אני אנסה לתת עוד קצת הריגות בלי סנייפר. יש פה מישהו, אני יכול, אוקיי, הרקתי אותו, בואו נשים פה דורנט. לא, הצלחתי לשים דורנט, הוא בא אליי מאחורה. איזה באסה. אוקיי, אני עדיין מקום רביעי. הטורנט שלנו נותן עבודה. אני חושב שהוא עדיין חי, כן, הטורנט שלנו עדיין חי. יש פה מלא סנייפריסטים מעצבנים שיורים עלינו מרחוק. אני לא חושב שאני יכול להרוג אותם. אין, זה קשה עם הטורנט. אוקיי, אני אעביר לסנייפר. נראה לי אני אעביר לסנייפר, כי הם חושבים שהם ינצחו אותנו בזכות הסנייפרים שלהם. ואנחנו נראה להם שגם אנחנו יודעים להשתמש בסנייפר. אני לא יודע איפה הם נמצאים. יש פה בן אדם אחד. אוקיי, הרגנו אותו. פה עוד אנשים. יש פה עוד בן אדם אחד, הרגנו אותו. עוד אנשים עם סנייפרים. כולם פה מתחבאים עם הסנייפרים. נשמע לכם, כולם פה עם הסנייפרים. פשוט בא מרחוק והורג את כולם. לא מאמין, הייתי במקום ממש טוב. יש פה מישהו מאחורה שמתחבא. אני לא יודע, הוא היה פה פשוט והתחבא מאחורה. בואו נשים פה, איפה אני יכול לשים סנייפר. איפה אני יכול לשים את הטורנט. יכול לשים אותה פה. אוקיי, שמתי את הטורנט במקום אסטרטגי. אוקיי, אני מקום שלישי כרגע. אני רוצה להיות מקום ראשון. כדי להיות מקום ראשון אני צריך להרוג עוד הרבה אנשים. צריך להשמיד פה עוד הרבה אנשים כדי להפוך להיות מקום ראשון. בינתיים אנחנו לא מצליחים כל כך להרוג אותם. איפה הוא הגיע? בואו ניקח סנייפר. אוקיי, אני לוקח סנייפר, אני לא משחק יותר במשחקים. בואו נראה להם איך משתמשים בסנייפר. איפה אתם? אנחנו הולכים לנצח עכשיו בזכות הסנייפר שלנו. אנחנו לתת פה את שוטים, וואן היט, מה שנקרא. הופה, לא. למה לא פוגע בו? יש לו צ'יטים? אני לא יודע למה לא פגעתי בו. לא מאמין, מאיפה הגיע אליי? אני עדיין מקום שני, צריך לשים פה טורנטים. בוא נשים טורנט קצת יותר קרוב. אני אשים את הטורנט פה. מאיפה הוא הגיע? הרחפן הרג אותי אשכרה, הרחפן. תקשיבו, זה קשה. יש פה מישהו מתחבא למעלה. יודעים מאיפה הם מגיעים. הנה, הוא מתחבא פה למעלה. אתם רואים עם הטורנט שלו, ידעתי, הוא פשוט התחבא פה למעלה והרג את כולנו. אנחנו חייבים להילחם ולהשתפר, להרוג אותם. איפה מגיעים? מלמעלה? אוקיי, הוא מת. איפה הבן אדם הזה? איפה בן אדם אחד? מת. יאללה, לטס גו. מתה, לטס גו. אוקיי, רקתי שלושה. לא, אוקיי, רקתי. כמה כבר הרקתי? לא יודע כמה הרקתי, אנחנו צריכים להרוג אותו. לא, מאיפה הוא הגיע אליי? הגיע אליי מרחוק. בואו, אוקיי, יש לי פה מספיק. עליתי למקום שלישי, אני רוצה להיות מקום שני. אין לי מספיק טורנטים. אפשר לשים רק שלושה טורנטים, אז זה לא עוזר לי. איזה באסה שאפשר לשים רק שלושה. אבל לא נורא. אני רוצה להחליף. בואו נקנה, יש לי 25,000, יש פה כל מיני נשקים מטורפים. בואו נחסוך ל-45,000, נחסוך לזה של 45,000. קניתי משינגן, בואו נלך להתקרב אליהם. אנחנו ננסה להתקרב אליהם, כי בגלל שלא התקרבנו אליהם, אז הם הצליחו פה להתקרב, ואני לא אוהב שהם מתקרבים אליי פה. אנחנו ננסה להרוג אותם מהצד.
בוא נראה אם הם יכולים לבוא אלינו. איפה את גברת? איפה את? כל הסנייפרים פה מתחבאים. צריך אפילו להרוג את כולם. והוא היה מאחוריי. הוא היה מאחוריי, אבל עדיין זה היה יפה. אני עדיין מקום רביעי, שלישי, אני חייב עוד 4 הריגות, 5 הריגות מינימום, אולי קצת יותר כי הם גם משתפרים. גם משתפרים, אין לי מושג איך מקום ראשון עם 86 קילים. 86 קילים זה מטורף, כדי לעשות ניוק צריך להשיג 100, צריך להשיג 100 הריגות, נשאר לי עוד 55. ב-100 הריגות מקבלים אשכרה ניוק, שזה משמיד את כל השחקנים במפה. כי כל הטורנטים שלי פה אז זה לא עוזר לי, אני רוצה לשים טורנט, מה? איפה הוא הרג אותי? הוא פשוט עמד בכניסה למקום והרג אותנו. המיניגן חזק רצח, אבל הוא לא מדויק ממרחקים ארוכים. פשוט לא מדויק ממרחקים ארוכים, אז אנחנו לא יודעים אם אנחנו יכולים לעשות את זה. נראה לי אני אסיים מקום שלישי, אני לא יודע. אני חושב שאנחנו נסיים מקום שלישי, אלא אם כן יהיה לנו פה איזה פוקסים. אוקיי, למה הם לא מתים? למה הם לא מתים? למה הם לא מתים? הרגנו הרגע הרבה, הרגנו הרגע, יריתי על הרבה. בואו נעשה מה זה אקדח, מה זה משין רגיל. אוקיי, זה רובה רגיל. אוקיי, יופי, אז זה מאצלנו השתמש בניוק. אוקיי, הוא נראה לי הרג את כולם. נראה לי הרג את כולם בזכות הניוק שלו. בואו נראה אם רובה רגיל הוא עושה עבודה טובה, אם רובה רגיל עושה עבודה טובה או שלא. אני לא יודע, אני לא פוגע באף אחד עם הרובה הרגיל הזה. אני פשוט לא פוגע באף אחד עם הרובה הרגיל הזה, משום מה, אין לי מושג למה. אין לי מושג למה אנחנו לא מצליחים להרוג אף אחד. לא הצלחתי להרוג אף אחד, אני לא אוהב את הרובה הזה. אני אקח סנייפר, אני אקח סנייפר כדי לנסות איכשהו לפגוע בהם. בואו נראה אם הם יבואו. בואו נראה האם הם יבואו אלינו. מעניין אם אנחנו נוכל אי פעם להשיג מספיק הריגות בשביל ניוק. למה לא הורג אותו? למה הוא לא מת? למה הוא לא מת? יש פה מישהו צ'יטר, הוא לא מצליח, אי אפשר להרוג אותו. אי אפשר להרוג אותו והוא הורג אותנו? מה זה השטויות האלה? מה זה השטויות האלה? למה אנחנו לא מצליחים להרוג אותו? לא יודע, אני יורה עליו כבר שעה, הוא לא מת. יורה עליו כבר שעה והוא לא מת, משהו מוזר. משהו מוזר שאי אפשר לפגוע בו, אז אנחנו נלך להרוג אנשים אחרים. כי יש שם מישהו ש... לא מאמין, לא מאמין, אז זה עם הסנייפר פה. כל כך קמפר. פשוט עומד בכניסה למפה שלו ומרסס את כולם. תקשיבו, זה פשוט ביזיון מה שהוא עושה לנו. פשוט ביזיון, תראו מה הוא עושה. הוא עומד הכי רחוק שאפשר במפה, והוא פשוט מרסס אותנו. אנחנו צריכים להשתפר, אוקיי, הרגתי 50 אנשים, שזה הישג, אני עדיין מקום שלישי. ננסה להרוג קצת יותר אנשים. אוקיי, אוקיי, בואו נראה איפה הם נמצאים. ננסה להרוג אותם. ננסה להרוג אותם לפני שיהרגו אותנו. אוי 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 אוי, אוקיי, הצלחתי. הצלחתי לפגוע בה, ויש פה עוד אנשים שהם... אוקיי, הצלחנו להרוג גם אותו. לא, אוקיי. לפעמים אם הם מזדמנים מהר מדי, זה לא טוב, כי אז הם יכולים... נו, איזה מעצבן הצ'רי הזה. פשוט... הוא לא יוצא מהמפה, הוא פשוט עומד שם ומחכה להרוג אותנו. זה רמאות, סתם זה לא באמת רמאות, אבל יש פה בן אדם אחד שאי אפשר לפגוע בו. משום מה יש שם מקום אחד שאי אפשר לפגוע בו, שזה באמת קצת עזוי. יש לנו פה יותר מדי טורנטים, איך אני מפספס, איך אני מעיף טורנטים מהמפה? אני לא יודע איך אנחנו גורמים לטורנטים להפסיק לפעול כדי... אוקיי, אוקיי, יש לנו 8, אז יש לי טוב, אז יש לי טוב, אנחנו די טובים, אנחנו די טובים, חוץ מהצ'רי הזה שכל פעם מתקמפר שם והורג את כולם, מתקמפר והורג את כולם, אני אנסה להתנקם בו, אני אנסה להתנקם בו, רואים, הוא פשוט עומד פה והורג את כולם, בואו נראה.
בואו נראה אם אני יכול להשמיד אותו או לא. אוקיי, הצלחתי להרוג אותו, לפי דעתי הצלחתי להשמיד את שרי הפעם. איפה הוא מגיע? הוא מישהו על הגג? הוא מתחבא על הגג. עדיין אפשר לפגוע בהם, אני לא יודע למה. יש שם כאלה שאי אפשר לפגוע בהם, אני לא יודע למה. אנחנו פשוט... אני יורה עליו והוא לא מת. אני יורה עליו והוא לא מת. איך זה הגיוני שאנחנו יורים עליהם והם לא מתים? איך זה הגיוני שאנחנו יורים עליהם והם לא מתים? אוקיי, אוקיי. אוקיי, אני הורג את כל מי שמגיע משם. כמה אנחנו? נשארו 30 שניות. נשארו 30 שניות, ויש פה מישהו שאי אפשר להרוג אותו. משום מה אי אפשר להרוג אותו. נו, אני לא יכול להתקרב לפה, אנחנו צריכים לחכות שהם ייכנסו פה למפה. הבנתי אתכם, הבנתי אתכם. אוקיי, פגענו בו. פגענו בו, בואו נרוג את החתול הזה. כמה הרגתי כבר? אני לא יודע כמה הרגתי. אין עושה כמה הרגתי. עוד שתי שניות, טוב, אנחנו הולכים לסיים מקום שלישי. סיימנו מקום שלישי. זה די טוב. קיבלתי משהו, לא קיבלתי כלום בגלל שהייתי מקום שלישי. רק מקום ראשון ורק מקום שני משתמשים, מקבלים דברים. אבל לפי דעתי יש לנו מספיק כסף. יש לנו מספיק כסף בשביל לקנות פה איזה מה. זה משהו. בואו נשחק ניוק טאון. לפי דעתי יותר כיף לשחק כולם נגד כולם. כי קבוצות וזה, זה די קשה, אבל אוקיי, יש לנו מספיק כסף בשביל האפקס קייס. בואו נפתח את זה ונראה מה אנחנו נקבל. אוקיי, זה לא, אנחנו עכשיו נפתח את זה. בואו נפתח את זה, תנו לי משהו טוב. תנו לי משהו טוב, אני רוצה משהו טוב. מה אני יכול לקבל? אני לא יודע מה אני אמור לקבל. אוקיי, אקדחתי, קיבלתי אקדח של ברונז סנייפר. זה יותר טוב מהאקדח שיש לי. אני לא יודע, בייסיק סנייפר. זה אקדח די גרוע. נראה לי שזה סנייפר די גרוע. אנחנו ננסה... ננסה לראות האם הוא עוזר לנו, האם הוא די טוב או לא. יש פה מישהו שהוא סופר סייע. איך הוא סופר סייע? נראה לי אם הוא ניצח במשחק הקודם, זה מביא לך עילה שמראה שאתה סופר סייע. איפה הרג אותי? בא אליי מאחורה. טוב, כרגע אנחנו מקום אחרון, לא הצלחנו להרוג אף אחד בינתיים. לופי מת. אוקיי, איפה הם נמצאים? איפה הם נמצאים? אני יכול לפגוע בו מרחוק. אוקיי, פגע בו. פגעתי בשתיים. אני פשוט מרסס אותם עם הסנייפר שלי מרחוק. כבר שאני אפגע בהם. הרגתי איזה 3 או 4 רצוף עכשיו. הרגתי 3 רצוף, יש פה מישהו שעמד מאחורה, ניסה למות. אני יכול לפגוע ממרחק כזה או לא? Okay, ממרחק כזה אני לא חושב שאני יכול לפגוע בו. איפה הם נמצאים? יש פה מישהו עם סנייפר. במקום שאני לא יכול לפגוע בו. יש שם מישהו עם סנייפר שאני לא יכול לפגוע בו. למה אני לא יכול לפגוע בו? למה אני לא יכול לפגוע ב... סנייפריסט הזה, כי הוא עמד במקום כזה שאי אפשר לפגוע בו. בגלל העץ, בגלל העץ הוא עמד במקום שאי אפשר לפגוע בו. לא מאמין, לא מאמין שהצליחה להרוג אותי. בוא נחזיר לה בהריגה חזרה, היא אמורה להיות פה. אמורה להיות פה. אני אם כן היא זזה, אוקיי, חזרתי לה. חזרתי לה באותו מטבע, אוקיי, הרגתי גם את ה... זה שהתקמפר שם, אוקיי, אנחנו מקום שני, אנחנו מקום שני, מלא, יש פה מלא אנשים שעושים סנייפרים, מלא אנשים שמתקמפרים, צריך להרוג אותם לפני שהם יבואו, אוקיי, הרגנו אותה, עוד מישהו למעלה, לא, אוקיי, אנחנו, הם כרגע מנסים להרוג אותנו, אנחנו יכולים, אוקיי, אני מתחיל להשתפר, אנחנו לאט לאט מתחילים להשתפר, היה לי פה רצף הריגות די מטורף. הרי די מטורף, איפה, למה הם מתקרבים כל כך הרבה לבסיס שלנו? למה הם כל כך, הם פשוט מתקרבים פה לבסיס, ביזיון, אנחנו צריכים למנוע מהם את הכניסה למרחב פה.
אנחנו צריכים למנוע מהם כניסה למרחב. אוקיי, הרגנו פה בן אדם אחד והרגנו פה עוד, יש פה שתיים עליי, שתיים. אוקיי, אני הולך למשינגן שלנו, הם מתחילים להתפזר פה, מתחילים להרוג אותנו פה. הסנייפר די טוב, אבל אנחנו רוצים להשתפר ולהרוג קצת יותר. אנחנו רוצים להשתפר. אוקיי, יש פה מישהו, הרגנו אותו, יש פה טורנט, הטורנט הזה שלנו. אוקיי, אני תכף יכול לשים עוד איזה טורנט אחד, אם אנחנו... אנחנו צריכים להרוג עוד בן אדם אחד בשביל טורנט. אוקיי, אני ממש בבסיס שלהם, יש פה מישהו שמתקמפר על העץ. ואי אפשר להרוג אותו, אי אפשר להרוג את הבן אדם הזה שמתקמפר שם על העץ. איזו רמאות זאתי. איפה הורגים, מאיפה יורים עליי? לא יודע מאיפה ירו עליי. אז סתם אנשים יורים עליי מהקבוצה שלי, והם מלחיצים אותי כי חשבתי שזה מישהו אחר. תקשיבו, אני לא יודע אם אנחנו יכולים להרוג אותם ככה. איי איי איי, איך הוא הרג אותי? טוב, אני חוזר לסנייפר, אחרי זה אני חוזר לסנייפר. כי לפי דעתי, בלי הסנייפר במפה הזאת זה די קשה. אוקיי, הרגתי מישהו, בואו נעשה, נשים רחפן. לא, מאיפה הוא הגיע? טוב, אני חוזר לסנייפר. אני אוהב את הסנייפר, הסנייפר אוהב אותי, אנחנו חוזרים להרוג אותם עם הסנייפר. בואו נראה איפה הם נמצאים. זה מישהו נגדי? אוקיי, זה טורן שהוא נגדי. לא הבנתי אם הוא נגדי או לא, פשוט לא הוריד לי דמג'. נראה אם אנחנו במרחק ממש רחוק ממנו, אז לא מוריד לנו דמג'. איפה נמצאים? אוקיי, יש פה בן אדם אחד פה. אוקיי, הרקתי אותו. שם עוד אנשים מתחבאים. איפה הם? יש פה חמולה. אחד על העץ, נעפנו אותו. עוד אחד, יש שם אחד, עוד יותר על העץ, עד שנריתי בו. הסבוט סנייפר הזה איכשהו הצליח לפגוע בנו. בואו נשים פה עוד טורנט אחד, אני רוצה לשים פה טורנט למקרה שהם יבואו אלינו קרוב. יש פה מישהו מתקמפר על העץ, מה אתה מתקמפר על העץ, אחי? תראו, יש מישהו, אוקיי, הרגנו גם את המתקמפר השני. אוקיי, הרגנו עוד אחד. אוקיי, כל פעם הולך על העץ. ומתקמפר על העץ. תקשיבו, הבן אדם הזה, לא, מצחיק אותי. מצחיק אותי שהוא פשוט מתקמפר על העץ. איך הוא מצליח להתקמפר על העץ? בשנייה שהם מופיעים לי בכוונת, אני יורה. והורג אותם, כמו שאתם רואים, אני לא מאמין איך הוא הצליח להרוג אותי. טוב. אנחנו, אז זה שם על העץ ממש מעצבן. לא, פספסתי את לופי, אבל היה לי טורנט ש... לא, לאיפה הוא הולך? הצילו. אנחנו צריכים לפגוע פה בכולם. אוקיי, זה מישהו נגד טורנט לא שלי. הבנתי, היה פה מישהו עם הטורנט שהצליח לחסל אותנו. אנחנו צריכים לפגוע בטורנטים שהם לא שלנו. יש פה עוד אנשים שמשתמשים בטורנטים. בואו נראה איפה... זה שמתקמפר על העץ. צריך להרוג אותו. דחוף. הוא הורג פה את כולנו. הבן אדם הזה שמתקמפר על העץ הורג את כולנו. וואו, הם מצליחים להתקרב ממש הרבה אל האזור פה. לפחות יש לנו פה טורנטים טובים. יש לנו פה טורנטים חזקים שאנחנו יכולים. אוקיי, זה טורנט לא שלנו, צריך להרוג אותו. 3 יריות זה מה שצריך, אבל סנייפר הוא רק במכה אחת. איזה מתקמפר, הוא פשוט התקמפר למעלה על העץ. איי איי איי, מאיפה הוא הגיע? אני לא יודע מאיפה הם הגיעו. אוקיי, הרגנו פה עוד אחת. מאיפה הוא מגיע? אני לא יודע. המשחק הזה קשה, אנחנו כרגע מקום שלישי. אני רוצה להיות מקום שני. לא, פספסתי, אוקיי, החזרתי את זה שלי. למה לא פוגע? הלו?
טוב, הוא לא ראה אותי, אין לי מושג איך הוא לא ראה אותי, הוא פשוט לא ראה אותי. זרקתי איזה... לא! וואה, היה לו כדור אש, היה לו כדור שמייצר אש. וואו, אוקיי, ממש עלינו. ממש עלינו פה, אנחנו צריכים קצת לגרום להם ללכת מפה. הוא נהיה, נסה להיות בלתי נראה. יש פה איזה סקילים שיכולים להפוך אותכם לבלתי נראה. נהרוג פה את הטורנט, כי הרגנו פה את הטורנט. אנחנו צריכים להפוך, אני רוצה להיות מקום שני. אם לא מקום ראשון, אז להפוך להיות מקום שני. החלון פה סגור. ירקתי פה בן אדם אחד והרגו אותי. אוקיי, מי שיצא מהמשחק הפכתי להיות מקום ראשון. אוקיי, אשכרה יצאו מהמשחק והפכתי להיות מקום ראשון. אין לי מושג איך, אבל אני אקח את זה, אני אקח את זה. אני מעדיף להיות מקום ראשון מאשר מקום שני. אז אנחנו רק רוצים לשמור על המקום ראשון שלנו. כדי לעשות את זה אנחנו צריכים להרוג את כולם. אנשים שמתקמפרים על הגג. אנחנו לא ניתן להם להתקמפר על הגג. אוקיי, יש פה מישהו מהחברים שלי שהוא די טוב, צריך, הוא משחק עם המיניגן, משחק עם המיניגן, אז בואו נלך גם, נשחק אנחנו עם המיניגן, שנראה לו שאנחנו גם יכולים. בואו ננסה להתקרב, ננסה להתקרב אליהם, לא מאמין, איך, איך הטורנט שלו הרג אותי, איך הטורנט שלו הצליח להרוג אותי. אוקיי, אנחנו, הם ממש עלינו פה, וזה עם הסנייפרים פה. כולם פה מתקמפרים על הגג, תקשיבו, פשוט מתקמפרים על הגג. אבל הצלחנו להרוג אותו גם מרחוק, למרות שהוא מתקמפר, הצלחנו להרוג אותו מרחוק. יש פה טורנט שנצטרך להרוג אותו. איך היא הצליחה להרוג אותי? אני לא יודע. לא יודע איך היא הצליחה להרוג אותי, פשוט הורגת את כולם פה עם המיניגן שלה. דורגת את כולם פה עם המיניגן שלה. בוא נשים גם מיניגן, גם לנו יש מיניגן שאנחנו יכולים לשים. אוקיי, הרגנו פה המיניגן ממש חזק. אנחנו כרגע מקום ראשון, אנחנו כרגע מקום ראשון. אני רוצה שיהיה לי מספיק כסף בשביל ניוק. אני לא יודע אם אנחנו נוכל להשיג ניוק או לא, אבל אני רוצה שיהיה לי מספיק כסף בשביל ניוק. אנחנו זקוקים ל-100, זקוקים ל-100 בשביל ניוק. זה די קשה, לא מאמין, לא מאמין. איפה מתקמפר פה בכניסה למקום? מתקמפרים כולם פה בכניסה למקום שלנו. אנחנו צריכים לחזור לחיים. יש פה מלא טורנטים, תראו כמה טורנטים יש פה. לא פלא שאנשים מתים פה כל שנייה, יש פה טריליון טורנטים. טריליון טורנטים, אוקיי, הרגנו פה, מה, איפה הוא הגיע? יואו, איזה סנייפר מעצבן, הבחור פה פשוט שם סנייפר בקטע מעצבן. איפה הם הגיעו? פשוט עלינו פה, לא יודע מה קורה פה. לא יודע מה קורה פה במשחק, לא יודע איך אני מת, מי הורג אותי, מי לא הורג אותי. אנחנו ננסה, אני עדיין במקום ראשון, לא מאמין, איפה הוא הגיע? איפה הבחור הזה הגיע פה? אוקיי, החזרנו את הכבוד שלנו קצת. גם אותו הרגנו חזרה. כל הסנייפרים פה למיניהם. צריך לרסס אותם, לערוך את הטורנט הזה. לא אוהבים את הטורנטים. יש פה אנשים על הגג. אוקיי, הרגנו אותם. בואו ננסה, יש פה טורנטים, הרגנו טורנט. עוד טורנט, נשמיד גם את הטורנט הזה. שינגן הורג הרבה טורנטים, זה די חזק, הטורנטים די חזקים. מה? איך הוא הרג אותי? מה? יש פה סנייפרים עם אש. סנייפרים עם אש, וזה מתקמפר פה למעלה. חושב שלא נשים לב אליו. חושב שלא נדע שהוא פה. אני לא יודע איך הם בכלל מצליחים לעלות לכזה גובה מטורף. איך הם מצליחים לעלות לכזה גובה מטורף? יש לי 64 הריגות. זה לא מספיק בשביל... בשביל אייר סטרייק, אבל עדיין. עדיין זה מכובד. לא הצלחתי להרוג אותו. איך לא הצלחתי להרוג אותו? אוקיי, אנחנו חייבים לנצח. חייבים להשיג פה... אנחנו... אני לא יודע אם אנחנו מנצחים או לא. אני לא יודע מי מנצח, מי לא מנצח. אני מנסה לראות פה על כולם. אפשר לטפס על העצים די בקלות. הבנתי אתכם. אפשר לטפס על העצים די בקלות. נשאר 16 שניות.
שירו 16 שניות, אנחנו רוצים לפחות לתת פה עוד איזה כמה ווינים, עוד כמה הריגות, שנוכל, לא מאמין. איי, אוקיי, 70 הריגות זה ממש מכובד, 70 הריגות זה את האמת מאוד יפה, ואני מקום ראשון, יש, סוף סוף הפכתי למקום ראשון, קיבלתי קייס דרופ, זה די מגניב ומטורף, אשכרה, מקום ראשון. הפכתי להכי טוב בסרבר, הכי טוב בסרבר, בואו נראה מה אנחנו נקבל. בואו נלך לטים פארק, בואו למפה הזאת, המפה הזאת נראית לי הכי טובה. המפה הזאת נראית לי הכי טובה. הטים פארק, בואו נראה אבל מה קיבלתי, אני רוצה לדעת מה קיבלתי, לפני שאנחנו חוזרים למשחק, בואו נפתח את זה ונוכל לראות מה קיבלנו, אם קיבלנו משהו טוב או לא. יש פה בזוקה, זה RPG או שאני מדמיין, קיבלתי, זה לג'נדרי, they'll never see you, אוקיי, פרפל מיניגן, אוקיי, נראה לי די מגניב, בואו נשים את זה, בואו נראה מה זה המשינגן הזה. אוקיי, אנחנו יכולים להפוך להיות בלתי נראים? אני לא יודע, אני לא יודע, זה נראה די מגניב, המשינגן הזה נראה די מגניב, פה זה כולם נגד כולם. אוקיי, הבנתי, פה זה כולם נגד כולם, אז אנחנו צריכים לנצח את כולם, להרוג את כולם, בלי למות, בלי למות, כאילו אם למות, אבל פשוט להרוג את כולם. איך הופכים לבלתי נראים? כי נראה לי הפכתי מקודם לבלתי נראה עם הדבר הזה. עכשיו הפכתי לבלתי נראה. נראה לי המשינגן הזה די טוב. משהו נראה לי די טוב. אין אף אחד בשירותים, הכל פה פנוי. המפה הזאת ענקית. המפה הזאת ענקית, איפה הוא בא אליי מאחורה ולא ראה אותי? שהוא לא ראה אותי, או שהוא לא חיפש אותי, או שאני ראיתי אותו מאוחר מדי. יש פה מישהו יורה עליי ממש מרחוק, והורג אותי גם בזכות האקדח שלו. שוב, המשינגן ממש טוב אם אתם יורים מקרוב, אם אתם מרחוק, אז אתם לא בטוח תצליחו לפגוע מרחוק, רק מקרוב. רק מרחוק, מקרוב, אבל וואה, קשה, קשה ללכת לאמצע של המפה. האמצע של המפה כולם יכולים לרסס אתכם ואתם תמותו. איפה הלך? היא מתחבאת פה. מתחבאת פה, יש פה מישהו שמתחבא פה. אוקיי, הצלחנו להרוג אותו. יש פה עוד מישהו אחד. איך הוא הרג אותי? איך שקד הרג אותי? שקד, איך הצלחת להרוג אותי? אני לא יודע, אבל אני אחזיר את ה... אני אחזיר, נקמתי בך. שקד, נקמתי בך. אוקיי, יש לי כזה של... בוא נעשה לפגוע ב... אומייגאד, אוקיי, הוא הצליח להרוג אותי. הצליח להרוג אותי, יש פה, אוקיי, טוב, הלכתי מאחוריו, זה היה קצת לא יפה, אבל לא נורא, בואו נשים פה טורנט. אני עדיין מקום שני, אוקיי, מקום ראשון, הפכתי למקום ראשון. מקום ראשון, יפה, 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 אני רוצה להישאר, אוקיי, אני עוד פעם מקום שני. אני צריך להישאר מקום ראשון בשביל לקבל תאיבות. ברגע שאתם מקום ראשון אתם מקבלים תאיבות. אבל אם אתם לא מקום ראשון, אתם גם מקום שני מקבל תאיבות, האמת, מקום ראשון ושני, מקום שלישי לא מקבל כלום. מקום שלישי לא מקבל כלום, פשוט משמידים פה את כולם. אנחנו משמידים פה את כולם בלי בעיה, אבל אני לא אוהב להיות פה, כי הם יכולים לבוא גם מצד שני. אני אוהב לזוז, אני לא אוהב להיות באותו מקום הרבה זמן. גם אם זה אומר שאנחנו נמות, עדיין עדיף להיות, עדיף לזוז, ו... אוקיי, הצליחו להרוג אותי. הצליחו להרוג אותי. מעניין עם המשינגן שלי, אוקיי, המשינגן שלי טוב. המשינגן שלי טוב, אני מתחרה פה אחד על אחד מול מקום ראשון. בואו נשים פה עוד משינגן. אוקיי, מישהו פה הרג אותו. אנחנו זקוקים ל... בואו ננסה לשים משינגן, אני יכול לשים משינגן במקום גבוה, אני לא יכול לשים משינגן במקום גבוה, רק פה במקום כזה, ולא הצליחה להרוג אותי עם הסנייפר שלה. עם הסנייפר שלה, אוקיי, סורי, אחי, אני פשוט באתי וראיתי אותך פה, מצטער, מישהו FK, אני לא יודע אם הם FK או לא, אני אקח את הווינים האלה, אני עדיין מקום ראשון, אנחנו בקרב צמוד מאוד בין מקום ראשון למקום שני.
קרב מאוד צמוד, מאוד צמוד. כל פעם הוא מצליח להוביל עליי, אני חוזר. הוא מצליח להוביל עליי, אני חוזר. מצליח להוביל עליי, אני חוזר. הרגע הוא פותח עליי פער, הוא פותח עליי פער. אני חייב לחזור לעצמו. חייב לחזור, להרוג עוד אנשים. למה לא פוגע באף אחד? למה לא פוגע באף אחד? אוקיי, חזרנו לחיים. לא מאמין, איך היא הצליחה? היא רק הסתכלה עליי ואחרי שנייה היא פשוט... מי שהרגה לי את הטרון? שהרגה לי את הטרון והדבר הזה פה, המשינגן שלו, הרג אותי. אוקיי, יש לי מספיק טאגס בשביל טרון. בואו נפתח פה טרון. בואו נראה איפה הם. אנחנו צריכים להרוג פה את כולם. צריכים להרוג פה את כולם. אוקיי, אם אני אעמוד פה אני יכול להרוג אותם. אוקיי, אני הורג אותם די מהר. אני הורג אותם די מהר, הם פשוט מזדמנים לפה ואני הורג אותם. בשנייה שהם מזדמנים לפה אני הורג אותם. 10 הריגות בשנייה, מה קורה פה במשחק? מה קורה פה במשחק? לקחתי את מקום ראשון, לקחתי את מקום ראשון, לא, והרגו אותי עד שלקחתי את מקום ראשון, היה לי 10 הריגות בשנייה. תקשיבו, זה היה מטורף. זה היה פשוט מטורף, 10 הריגות בשנייה, זה באמת, זה באמת היה מטורף. מה שהלך שם, זה היה טבח, זה היה טבח, פשוט טבחתי בהם. אוקיי, איפה אני, אני לא רואה אותם, אני לא רואה אותם, לא מאמין, הטורנט שם ממש ממש קשה. טוב, בואו נראה איפה הם מתחבאים. אוקיי, יש לי מספיק לא טורנט. אני יכול לשים אותו טורנט? אני רוצה לשים אותו טורנט. כן, אני צריך לשים אותו טורנט. זה לא נותן לי לשים אותו. שמתי אותו טורנט. איפה... למה לא מצליח לפגוע בו? אוקיי, הרגתי אותו. כמה נשאר לנו? אנחנו עדיין מקום ראשון. אוקיי, אני עדיין מקום ראשון. אני לא יודע אם יורים עליי, איפה יורים עליי, אוקיי, יורים עליי מהצד. אוקיי, זה היה יותר מדי, הלכתי ליותר מדי רחוק, הלכתי ליותר מדי רחוק. בואו ננסה לראות פה על מישהו. אוקיי, הצלחתי להרוג אותו. יש פה עוד בן אדם אחד, נראה בו, ויש פה עוד אנשים שמתחבאים. יש פה מישהו שמתחבא, יש פה מישהו שמתחבא, תרגנו גם אותה. איפה כולם? איפה כל האנשים? לא, לא מאמין שפספסתי אותו. לא מאמין שפספסתי אותו. יש פה עוד בן אדם אחד. יש פה עוד אחת. יש לי מקום לעוד אחד או לא? אני לא יודע אם יש לי מקום לעוד אחד. אוקיי, הרגתי גם אותו. אנחנו טובים. אנחנו טובים במשחק הזה. אני עדיין מקום ראשון. אני צריך להישאר ככה. זה צריך להישאר ככה עד סוף המשחק. בואו נראה. בואו נראה איפה כולם. יש לי פה עוד מספיק ל... יש לי כבר אטאק דרון, אני לא יכול לשים כמה אטאק דרון רצוף. לא, הצליחו להרוג אותי. לא מאמין שהצליחו להרוג אותי. יש פה מישהו שממש... מקום ראשון. המקום שני ממש מנסה לחזור בכוח לטבלה ולעקוף אותי. אני מנסה לחזור אליו בחזרה. הרחפן הזה די טוב, הרחפן הזה די טוב, אבל הוא לא יותר מדי טוב. בקיצור, איפה הם נמצאים? איפה הם נמצאים? איפה כולם? איפה כולם? אני יכול לשים פה עוד אחד כזה. בואו נשים, נבדוק איפה הם נמצאים. יש פה בן אדם אחד. לא, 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 אוקיי, אוקיי, שרדתי את זה. שרדתי את זה. פה יש הרבה אנשים. פה יש הרבה אנשים, אבל הם מאחורי הקיר, הם מאחורי הקיר. אנחנו זקוקים, אנחנו צריכים לבוא לפה ולהרוג אותם מפה. צריכים להרוג אותם מפה. אוקיי, הרגתי פה בן אדם אחד. לא, מה? איך הוא הצליח להרוג אותי עם הסנייפר שלו? ליאב עם הסנייפר שלו הצליח להרוג אותנו. בואו נשים עוד פעם דרון. וכולם נמצאים במקום הזה שם. כולם פה במקום הזה, שזה המקום הכי חם כרגע להיות בו, אז אני גם אבוא לפה לנסות להרוג אותם, להשיג קצת ווינים בחזרה, כי המקום ראשון ממש מנסה להתחרות בי, ואנחנו מצליחים או לא מצליחים, אני לא יודע, יש פה מלא טורנטים, יש פה מלא טורנטים, מה הולך פה? מה הולך פה עם כל הטורנטים האלה? יש פה מלא טורנטים, שאני, אוקיי, הרגתי את הטורנט הזה. לא מאמין לכם, הצליח להרוג אותי עם הסנייפר. כן, הרוג אותי עם הסנייפר, אבל הוא נמצא ממש פה, אני יכול להחזיר לו.
אני יכול להחזיר לו? לא, הוא ברח. נראה לי הוא ברח, אני ארדוף אחריו. אני ארדוף אחריו כדי להתנקם בו, אימאלה, אוקיי, נקמתי את ההריגה שלו ממקודם. יש פה עוד מישהו שיורה על הקיר, מה קורה? איפה אתה יורה, אחי? איפה אתה יורה? מה קורה איתך? מה קורה איתך? אני צריך... אוקיי, אין לי... אני מקווה שאני אשאר מקום ראשון. לא נשאר הרבה זמן, לא נשאר הרבה זמן. עסקתי מספיק מכונות, יש לי פה רחפנים. אני הולך לנסות להרוג אותם. צריך לנסות להרוג כמה שיותר. יש פה טורנט, הרג אותי טורנט, ימלא. אם עלי הטורנט הזה היה מאוד קשה, עכשיו אנחנו חייבים להישאר מקום ראשון. חייבים להישאר מקום ראשון. אוקיי, אוקיי, אני פותח פער, אבל עדיין, אוקיי, נראה לי שאני מנצח. נראה לי שאנחנו הולכים לסיים מקום ראשון. ואוקיי, פעמיים שאנחנו מסיימים מקום ראשון, פעמיים, איזה טירוף. אוקיי, קיבלתי עוד פעם קייס דרופ, זה די מגניב, הקייס דרופ הזה די מגניב. בואו נראה מה אנחנו הולכים לקבל הפעם, מה אנחנו נקבל הפעם. אוקיי, שלושה קיבלו. אוקיי, חשבתי שרק השתיים הראשונים מקבלים. מעניין מה אנחנו נקבל הפעם, איזה נשק אנחנו נקבל. בואו נראה איזה נשק אני אקבל מהדבר הזה. תן לי משהו טוב, תן לי משהו טוב. אין לי מושג מה זה כל הדברים האלה, אבל אוקיי, קיבלתי משהו גרוע. אני חושב שקיבלתי משהו גרוע. וכמה כסף יש לי? יש לי 81,000, אז בואו נקנה עוד קופסה. יש פה, בואו נקנה עוד קופסה כזאת. נקנה קופסה ב-45. ונקנה קופסה ב-25. בואו נראה מה אנחנו נקבל מהקופסאות האלה. בואו נראה אם אנחנו נקבל משהו נדיר. יש פה כאלה של זהב. יש פה סקינים די מטורפים. ואנחנו מקבלים תמיד את הכי גרוע. אנחנו תמיד מקבלים את הכי גרוע. אין לנו פה אופציה לקבל משהו שהוא קצת יותר טוב. שחר, כן. תקשיבו, זה קשה. יו, אוקיי, קיבלתי לג'נדרי, זה, אוקיי, זה עדיין קומון, נו בונוס, פלוס 10 קרדיט בונוס, פלוס 15% בונוס, יש לי את הפרפל מיניגן, שהוא בינתיים נראה לי הכי טוב, אבל הכל פה קומון, אין לי פה משהו נדיר, אין לי פה שום דבר נדיר, יש לי עוד אחד שאני יכול לקנות, בואו נקנה עוד אחד, כי יש לי כסף, אז בואו נבזבז גם את האחרון, אולי באחרון, אולי באחרון יהיה לנו פה, משהו נדיר. בינתיים כל הנשקים שקיבלתי הם קומון, וגם אנחנו הפעם קומון. טוב, לא נורא, לא נורא. טוב חברים, זה היה המשחק. אם אהבתם את הסרטון, תנו לייק, תגיבו, תעקבו אחרי הערוץ אם אתם רוצים לשחק במשחק הזה בעצמכם. אני משאיר לכם קישור למטה. אוהב את כולם, נתראה בסרטון הבא.